וואו, מכונות הרעש. יש לנו פה סוררי רעש, חמימו ואושר. פשוט לכל האנשים בבית רחמו עליי. צדיק אורגינל, במה עוסק כבודו? אני עוסק בתורה, כמו שנאמר, והגעת בו יומם וליל. מיש מיש, דובדבנים. הרי לכל היום רעש. חמימו ואושר, מי שלא ישב ביניכם אף פעם. לא יודע מה זה לחטוף מכה מברק, זה העינוי הכי גדול שיכול להיות. בתינוקות, קדימה. בוא נראה, רושפל, דפקת החלקה לקרחת? איזה חלקלק אתה, יאללה. רציתי לראות כמו הזין שלך, קרח. כמו אבא שלך. למה אבא שלי? למה נדבר ככה, רושפל? לא מדברים ככה לבן אדם שלא מחפה את עצמך. עזוב את העצבני, את הכעוס, את הכל, אין בעיה, אני מקבל את זה. אבל גם יש דרך אחרת. ככה, כי אם תפתח, אני אפתח עליך יותר. מה אמרתי? דפקת החלקה לקרחת. שמעת? רושפלד, יש לו פיוס קצר, כשהפיוס שלו... הוא באמת לא רואה בעיניים. אבל למה נדבר ככה, רושפלד? תתחיל להרגיע. רושפלד, אבל מה? באמת, רושפלד. מה, יש לכם את המשוגעים? מה קרה? טוב. לא, רציני. רוצים לנהל בית תינוקות? בואו ננהל בית תינוקות. אני אעשה את זה יותר מהר מכל אחד מכם. תירגעו, הכל בסדר. אתה חוטט בחטא העוררה. אתה חוטט בחטא העוררה, אחי, מה אתה עפה על עצמך? מה אתה מדבר ככה? למה קקה? למה אתה מוציא גם את השם של אבא שלו? מה, אתה לא גבר כאילו? גבר צריך להתנהג כמו גבר, אחי. למה אתה מדבר ככה? למה אתה מזלזל באחרים? ואתה כאילו מתנהג אלינו בצורה לא נעימה, לא נכונה. שום דבר במשך שנות חיי לא הכין אותי למפגש עם אושר. זה באמת עינוי שקשה להבין. יפה, אתה מקלל אותי לפעמים, אתה מציק לי, אתה מזלזל בי. לא, רציני עכשיו, באמת. הנה, הוא אמר ככה, אני באמת. אתה מזלזל בי, כאילו, לפעמים אתה עונה לי ולא יפה. אני פשוט אומר לך מה שכולם אומרים עליך מאחורי הגב, והחתיכה תחת. רושפלד פוגע במרקם הקבוצתי, פוגע במרקם החברתי, רושפלד הוא נזק לגולדסטאר. אתה רוצה שאני אתנהג אליך יפה? רגע, מי אתה? מה אתה חושב שאתה? מי אתה, כאילו? מה? מי אתה? תגיד לי, מי אתה? אתה מורמר, אתה רע לך בגוף, אתה לא בנוח, אחי. ברור, אני איתך, איך שאני לא, איך אני לא אראה. אח שלי, באת לי חוויה, באת לי גולדסטאר, תראה. אלה שאתה יושבת במאסטר שפר, ככה אתה שמח, רגוע עם אל שנים, אלה, אתה מבין? יאללה, בואנה, פתחתם פה בתשימוש של אנשים. פשוט הוא לא אמר, הוא קם והלך. קם באמצע השיחה ופשוט יצא, כאילו משהו כאב לו בלב.